שלום לכולן ותודה רבה שחזרתן לעוד סרטון שלי. היום אני חוזרת אליכן עם סרטון סקירה, הדגמה, סוג של רושם ראשוני, בדומה למה שעשיתי עם הביבי ווטר של סמשבוקס בזמנו, ופתאום קלטתי שאני גם לובשת את אותה החולצה. אז היום אני הולכת להתנסות בביבי החדש של גרניה, שנקרא ביבי קרים פיור אקטיב, וזה בעצם ביבי קרים עם יותר דברים. אז מה יש בו? זה קרם ביבי 5 פעולות באחד, מסייע בטיפול בפגמי אור, הוא נותן לחות, גוון אור אחיד, מראה מט, מצמצם מראה נגבוביות, טיפול בראשים שחורים ובקטמים, יש בו 2% של חומצה סליצילית, שזה טוב לנו כמובן לפיצונים ופגמים, ופיגמנטים מינרליים, ויש בו SPF 15, הוא מותאם לאור מעורב עד שמן, הנוטה לפגמי אור, ואני בגוון לייט. אז ככה נראה המוצר עצמו, והשתמשתי בו כבר פעם אחת, הייתי צריכה ככה משהו כליל, מיהרתי מאוד, אמרתי, הנה זו הזדמנות לשים אותו, ואני חייבת להגיד שמפעם אחת שניסיתי אותו, התרשמתי לטובה. אז היום אני אשתדל ממש לעשות לכם סקירה קצת יותר מעמיקה, ואני מאוד מאוד אשתדל, הקשבתי ככה לעצות שלכן ולבקשות שלכן, וביקשתן שאני אעדכן במהלך היום, ולא רק אצלם וזהו. אז אני מאוד מאוד אשתדל לעשות את זה, נראה אם אני אצליח. בכל מקרה, בואו תתקרבו אליי, נעשה זום ונתחיל עם האפליקציה. אוקיי, אז עכשיו שאנחנו ממש קרובות אפשר להתחיל באפליקציה של הביבי קרים. לא שמתי קרם לחות בגלל שהביבי קרים יש בו גם לחות, אז אמרתי בואו נראה איך הוא מתיישב על אור שאין עליו שום דבר. אז אני הולכת להניח את הביבי עם מברשת מייקאפ, זו ספציפית 104 של זואיבה. אני רגילה לשים ביבי עם מברשת, כמובן שאפשר לעשות את זה עם הידיים, אפשר לעשות את זה גם עם ספוגית. אני פשוט רגילה לעשות את זה עם מברשת מייקאפ, ולכן זו השיטה שבחרתי בה. אז ככה נראה הביבי, יש לו טקסטורה מאוד ככה יושבת, מעין קרם כזה שהוא מוצק, ויש אז ריח מהמם, ממש אהבתי. אז אני לוקחת לי מעט על המברשת, ואני אתחיל בתפיחות וסיבובים. אני אתחיל מחצי פנים, כדי שנוכל לראות את ההבדל, למרות שאני כבר מן הסתם רואה. כמובן שאני תמיד יורדת לצוואר, זה משהו שאני עושה תמיד גם עם ביבי. יש לי פה פיצונים, אז ננסה להניח עליהם קצת יותר חומר. פה אני שמה קצת עם האצבע. הוא בהחלט נבנה, אני כבר יכולה להגיד שהוא נבנה מאוד יפה, כלומר אפשר לשים טיפה יותר חומר, וננסה קצת מתחת לעיניים. חצי פנים עם הביבי, חצי פנים ללא, ולי זה נראה מעולה. בוא נתקרב יותר. אז בהחלט אפשר לראות הבדל בין פנים ללא הביבי וחצי פנים עם. זה נראה לי מאוד, מאוד טוב. כן, מאוד יפה, זה יושב מאוד יפה על הנגבוביות, יש לו שין מאוד יפה, לא מבריק מדי, כמובן שכתוב שזה מראה מט, תכף נראה אם הוא מתמטמט, אבל הוא נראה לי מדהים, אם הוא יישאר ככה אני אוהב אותו אפילו יותר, כי אני כן אוהבת את השין שיש לו, שהוא קצת מבריק, זה מעין הברקה טבעית הייתי אומרת. הצבע טוב לי, הצבע ממש טוב לי, הלייט, והוא יושב אפילו מאוד יפה מתחת לעיניים בלי שום קונסילר. אני לא יודעת כמה תוכלו לראות, אבל באזור האף הוא יושב ממש טוב, ממש מרשים, הרבה יותר יפה אפילו מאיך שמייקאפ בדרך כלל יושב לי באזור האף, איפה שיש לנו בעצם את כל השחורים. אז יש מצב שזה אכן מוצר שעושה את מה שהוא אומר. כמובן שמבחינת צמצום פגמים ודברים כאלה, זה יכול להיות משהו שהוא אפקטיבי לאורך זמן, כי כמו שכתוב, יש שם חומצה סליצילית, חומצה סליצילית עובדת כמובן לאורך זמן, ככל שאנחנו מתמידים להשתמש במוצר. בינתיים זה נראה מהמם, אני אמרח גם את הצד השני. טוב, אז בינתיים הביבי עושה רושם ממש טוב, הוא יושב כל כך יפה על אזור האף, אזור הנגבוביות, גם באזור המצח, איפה שיש לי כמטוטים, הוא פשוט לא נכנס פנימה, הוא יושב ממש טוב. אני אוהבת את הכיסוי שלו, יש לו כיסוי, לא הייתי מגדירה אותו כיסוי ממש כליל, יש ביבים שהם הרבה יותר כלילים, יש לו טיפה יותר כיסוי, יש לו מעין כיסוי בינוני הייתי אומרת.
והוא יושב ממש יפה על האור, ממש יפה. אני מאוד מקווה שגם במהלך היום הוא יראה אותו הדבר, יש סיכוי שהוא קצת יתמתמת, בינתיים הוא טיפה מבריק שאני אוהבת את זה, אני באופן אישי, אבל אני מאמינה שרוב הבנות מעדיפות מת בדרך כלל, אז אני כמובן לא אפדר אותו ולא שום דבר, אני כן אתאפר מעל זה, אני אעשה את האיפור הרגיל שלי, נראה מה אני אעשה, ואני מקווה שככה הוא יראה גם במהלך היום, ואם הוא יראה בדיוק ככה, נראה לי שמצאתי לי את ה-BB/מייקאפ שלי ליום יום. אז זה הלוק שיצרתי, הלכתי ככה על משהו קצת אחר היום ושמתי צבע ורוד אדום בתוך העין. חוץ מזה האיפור הוא הרגיל שלי ביום יום, זה פשוט ברונזר על כל העין. כן, אז הביבי כבר אפשר לראות שהוא מבריק. כן, לא פידרתי, רק פידרתי את הקונסילר מתחת לעיניים, השתמשתי בהצללה, טיפ טיפונת סומק וזהו, לא פידרתי בכלל את הפנים וכבר אפשר לראות שהוא מבריק, אין לי אפילו היילייטר, כן? זה בלי היילייטר בכלל. אז כן, הוא טיפה מבריק וטיפ טיפה התחיל להיכנס לי בקמטוטים במצח, מעבר לזה הוא נראה מהמם בעיניי. השעה עכשיו 8:50 בבוקר, אני אמשיך עם היום שלי ואני אתקן אתכן בהמשך. אז הבטחתי לכן עדכון, רציתי לעשות עדכונים במהלך כל היום, אך לצערי זה לא מתאפשר לי, התקשרו עכשיו מהגן ואמרו לי שלתא יש חום ואני חייבת לבוא לקחת אותו, אז השעה עכשיו 1:21. כן, אז מבחינת הבסיס הוא נראה מצוין, אני קצת יותר מבריקה וטיפ טיפה בולטים יותר הקמטוטים במצח, אבל לא משהו שהוא הרבה יותר מהמייקאפ הרגיל שאני בדרך כלל משתמשת. הוא יושב ממש יפה על אזור האף, ממש יפה, אפילו יותר יפה אני חושבת ממייקאפ רגיל שאני משתמשת, והוא מתמודד מאוד יפה עם הסתרת הפיצונים שיש לי, והוא פשוט לא ירד, הוא טיפה יותר מבריק, רצוי לפדר אותו, אני חושבת שהוא לא מראה מת כמו שהם אומרים, נראה לי שהוא פשוט לא מת, הוא גימור טבעי, נוטה אפילו לכיוון המבריק, אז כן, אם אתן אוהבות מראה מת, אז כן הייתי מפדרת אותו, אני כמובן לא עשיתי שום דבר מעבר להצללות וכל זה, וזה ממש נראה כאילו יש לי הילייט, אבל אין לי. כל שאר האיפור היה לי מאוד נוח, מאוד קל לשים מעל, אז זה מאוד חשוב, תמיד כשאתן בודקות בסיס, לא משנה אם זה ביבי, אם זה מייקאפ, תבדקו איך הוא מתמודד עם שאר האיפור הרגיל שאתן משתמשות בדרך כלל. בכל מקרה, הביבי קרים פיור אקטיב של גרניה מקבל ממני 5 ליקוויד ליפסטיק מתוך 5. כן, אז אני ממש אוהבת אותו, אני חושבת שהוא לגמרי מומלץ ואני לגמרי הולכת להשתמש בו ביום יום. כן, בטוח אני הולכת להשתמש בו ביום יום. גם אם לא על כל הפנים, אני חושבת שבאזור האף אני לגמרי הולכת לשים אותו, כי הוא יושב ממש יפה על הנקבוביות באזור האף. כן, אז עד סוף חודש מרץ הוא הולך לעלות 50 שקלים, ואחרי חודש מרץ המחיר המלא שלו הוא 120, כמובן שתמיד יש מבצעים על גרניה, והחברה עושה איזושהי תחרות עם פרס, אז אני אשאיר את כל הפרטים למטה בתיבת המידע, כי למה לא? שזה, אני בטוחה שזה מעניין אתכן. אז זהו להפעם, אני מקווה שאהבתן ונהנתן מהסרטון, הרשמו לערוץ אם עדיין לא עשיתם זאת, לחצו על סאבסקרייב כאן למטה, עשו לייק לסרטון אם אהבתן אותו. כן, אני מצטערת שלא יצא לי לעשות סקירה עד סוף היום, עד הערב, פשוט אילוצים, אין מה לעשות, אני חייבת לרוץ לקחת את תאי מהגן. וזהו, אתם מוזמנות כמובן להצטרף אליי בכל הפלטפורמות החברתיות שאני נמצאת בהן, בכולן, אני יאנה פרוביז בפייסבוק, אני יאנה פרוביז מייקאפ, וזהו, עד הפעם הבאה, אוהבת אתכן מלא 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 מלא, ונפגש בסרטון הבא. ביי!